שלום לכולם, היום בעצם נלמד איך להשתמש בכלי השיפועים, אבל דבר ראשון בואו נעיף מבט במודל שלנו. בואו נעיף מבט אחד מקרוב. יופי. עכשיו, בכדי למקסם את הכלי של השיפועים שלנו, נשאר בעצם בצומת הזו שיש לנו פה מגוון שיפועים שונים. בכדי להגיע לכלי, נלך ללשונית Analysis, שפה יש לנו מגוון רחב של כלים הנועדים לחישוב, לתצוגה ומגוון דברים שונים שניתן לעשות על המודל ובכללי בפרויקט שלנו. נלך לכלים תחת Terrain Analysis ונלך ל-Slope Map. באזור הזה שפה יש לנו מגוון כלים שונים היכולים לראות לנו שיפועים בתצורות שונות. בלחיצה על האייקון תיפתח לנו מפת שיפועים, בה הצבע הכחול מייצג שיפוע מינימלי אם לא אפסי, והצבע האדום מייצג שיפוע חד וגבוה. בלחיצה נוספת על האייקון המפה תחבא. עכשיו בוא נפתח את מגוון האופציות הנוספות. יש לנו Global Slope Map, שזה בעצם אותו הדבר כמו מקודם, אותה מפה. בוא נפתח לצורך ההדגמה. בבקשה, אותו מפה כמו מקודם, שום דבר שונה. נחבא אותה. יש לנו Slope Map Query. בוא נפתח את הכלי הזה ונתחיל בהסבר. אז פה יש לנו Slope Map Query, שזה בעצם תצוגה של חצים המרימים את השיפוע לפי מעלות. ויש לנו מספר אופציות שונות להשתמש בה. בואו נתחיל עם ההגדרות. יש לנו Create As, יש לנו אופציה של Entire ו-Streaming בשכבה שלנו. אנחנו נבחר בסטרימינג תמיד, כי כך המערכת תוכל לעבוד בצורה הטובה ביותר והמהירה ביותר. Spacing זה בעצם מספר המטרים בהם יהיה חץ. מה זאת אומרת? פה לדוגמה, כל 10 מטרים במה שניצור פה יהיה לנו חץ שמראה את השיפוע. עכשיו, יש לנו כמה אופציות ליצירת החצים. יש לנו ביצירת קו, מציירים קו בעצמנו ממש על המודל. אותו דבר בלצייר אזור תיחום שמראה לנו את החצים שיהיה בתוך האזור שנבחר. Selected Group זה בעצם יהיה מתוך התיקיות. נבחר קובץ כלשהו ולפי זה יראה לנו את החצים. ו-From Clipboard זה בעצם יהיה הדבקה מתוך הפרויקט שלנו פה. משכבה קווית, פוליגונלית, מה שתרצו, ולפי זה יראה לנו את החצים עם השיפוע. לצורך ההדגמה עכשיו, נשתמש ב-Follow Line ונצייר קו שיראה לנו את השיפועים. ציירתי קו לאורך כל הצומת, ובלחיצה ימנית של העכבר זה נועל את הקו ויוצר לנו שיפועים. אז פה ניתן לראות כי יצרנו את השיפועים. אם נעביר את העכבר על החץ, זה בעצם מראה לנו במעלות את השיפוע. ואם נלך לכפתור ה-Query ונלחץ על החץ, מראה לנו בעצם אינפורמציה יותר מפורטת על החץ ונתונים לפי הצורך שיצטרכו אותם. פה זו השכבה שנוצרה. עם החצים אפשר לכבות, להדליק אותה וגם לייצר. ב-Export Layer, Save As, כבר הסברנו את זה בסרטון אחר אם תרצו לצפות. לצורך הדגמה נוספת נשתמש ב-Fill Area, שבעצם ניצור פה אזור תיחום שבו יהיו חצים כל 10 מטר, שוב לפי הגדרות שלנו. ואותם נתונים רלוונטיים לפי החצים, רלוונטיים גם פה. פה גם כן נוצרה שכבה שאפשר לכבות אותה. אז, כלי אחד עברנו, נשארנו עוד כמה נוספים. נסגור בינתיים את הכלי, נחזור בחזרה לכלי של הסלופ, חץ, ונבחר את הסלופ קרוזר. נלחץ עליו, ולפני שנפעיל את הכלי, בואו נעבור על ההגדרות. אז, יש לנו את ה-Display Max Slope Values, שזה בעצם ההצגה של שיפוע במעלות. יש לנו כמה אופציות, יש לנו Never, On Click ו-Always. אנחנו נבחר ב-Always כי נרצה תמיד שהשיפוע יוצג לנו בפרויקט.
יש לנו display heading slope, שזה בעצם מוסיף לנו עוד חץ שתמיד מראה את השיפוע לכיוון צפון. במקרה הזה אני לא צריכה להשתמש בו, אז בחרתי ב-never, אבל יש לנו גם on click וגם always. ההגדרה הבאה זה display coordinate info, שזה הצגה של הקורדינטות והמיקום שלהם. אז יש לנו גם פה אופציות של never, on click ו-always, נבחר ב-on click. measure distance, זה בעצם האורך של החץ, אפשר לשנות את זה לפי העדפה שלכם. יש לנו alert slope, שזה בעצם ההגדרה של המספר מעלות, שמפה ומעלה זה יוגדר כהתראה, שזה יכול להיות מצב מסוכן, אבל עדיין יכול להיות עדיין בטוח, זה בין לבין, זה מרתיע שמשהו לא בסדר. danger slope זה הגדרה של שיפוע במעלות, שמפה ומעלה זה כבר מסוכן, זה שיפוע שהוא מסוכן לבני האדם. כרגע זה ההגדרות שיש לי, אז בואו נפעיל את הכלי לפי מה שהגדרנו. נלחץ על start cruiser, וכפי שאתם רואים, ככל שאני מזיזה דינמית את העכבר, מראה לי את השיפועים השונים ושני חצים לכיוונים שונים. כדי לנעול את הבחירה נלחץ קליק, וזה נעול לנו את הבחירה גם ומראה לנו את הרשת קורדינטות. בואו נשנה לצורך ההדגמה, נעשה משהו אחר, טיפה לגוון באופציות. בואו נשים את החץ צפון, נלחץ ב-always. כפי שאתם רואים פה, החץ הגדול מראה לנו את כיוון צפון ואת השיפוע שלו. גם פה, ברגע שנלחץ קליק, הבחירה תינעל ויצגו לנו הקורדינטות. שתי הנתונים שעשינו מוצגים לנו פה, ואפשר לכבות, להדליק ולהשתמש בזה כפי שניתן לראות פה, כפי שנוח לכם. בואו נעבור להגדרות הבאות. אז יש לנו Custom Slope Map Objects, שבאופציות שפה ניתן להשתמש אך ורק במשטח גובה או ב-MPT הבסיסי. אז בואו נזוז מהמודל שלנו ונעבור לשטח אחר. אז יש לנו את האופציה של Slope Color Map, שפה אם נסמן פה אזור, זה יראה לנו את השיפועים בצבע, ואפשר לשנות את כל ההגדרות לפי מה שמתאים לכם. וזה יוצג לנו פה מה שעשינו, אז בואו נחבר ונעבור להבא. יש לנו Slope Directions, שזה מראה לנו את השיפועים לפי חצים. גם פה אפשר לשנות לפי הגדרות, לפי שמתאים לכם. נסגור גם את זה. נעבור לאחרון, שזה Slope Color Map with Directions, שזה גם צבע וגם חצים. גם פה אפשר לשנות את ההגדרות לפי מה שמתאים לכם ולפי הצורך שלכם. נסגור את זה. שוב פעם אני מדגישה שניתן להשתמש בשלושת הכלים האלה, אך ורק ב-MPT בסיסי או במשטח גובה, אי אפשר על מודל. האופציה האחרונה שלנו זה Slope Palettes. פה בעצם אפשר לשנות את הצבעים, להוסיף צבעים, להוריד וכדומה, לפי הצרכים שלכם. וזה בעצם ישפיע על ה-Global Slope Map. זה הכל, בהצלחה.